ברשותכם רוצה לברך שלוש ברכות. כל ברכה קשורה לסיפור. הסיפור הראשון זה כשהגעתי לתל אביב. בארצות הברית, איפה שהייתי לפני שעליתי ארצה, אז הייתי עורך דין של שלמה קרלבך. ואז אחרי שעליתי ארצה, הוא הזמין אותי ואת המשפחה שלי למודיעין. ושם, זה היה בתחילת שנות ה-80, שם רוב האנשים הלכו עם תכלת, הרגשתי לא בסדר שאני לא הולך עם תכלת. אז פניתי לרב שלמה ואמרתי לו, מה הסיפור הזה עם תכלת? אז הוא השיב לי, תשמע, מישהו אחר הייתי מספר לו איזה סיפור, שר לו איזה שיר, אצלך זה לא יעבוד. אבל אתה צריך לשכנע בנימוקים, לכן אני אתן לך את הספר, שלושה ספרים של הרצינה, תקרא אותם, ואחר כך תחליט. אז קראתי את הספרים, חלק מי שמכיר, חלק מהספרים זה גם תשובות לאלה שלא מסכימים איתו. קראתי והשתכנעתי, ואחר כך השלב הבא, וזה קשור לסיפור נוסף, היה שהחלטתי ללכת עם תכלת, והייתי יום אחד בכותל, ואיש ניגש אליי, מאוד התרגש, אני הולך עם תכלת, כי יצא בין אורחו עם תכלת, והוא שאל מאיפה אותה. אז אני אומר, מבאר שבע. אז הוא אומר, לפני. אז הוא אומר, מניו יורק. הוא אומר, לא, לפני, אני מתכוון לסבים שלך. אז הסברתי שסבא אחד מגיע מקמנה, אז הוא אומר, אתה לא, איך אתה מגיע לזה? אתה לא מרצים. אז הוא אומר לי, תשמע, קראתי וזה עניין אותי, יש משהו בסוף בזה? אז הוא אומר, לא, אני חסיד רצים. הוא אומר לי את התכלת. אז אני שואל אותו, ומה אתה אומר לו פרצה כשבדק את העניין וגילה שזה לא כנראה באמת תכלת? וזה עניין שיפריע לי. ואז הוא אמר, לא. ידוע שרב הרצוג בסוף חייו הבין שהוא טעה ועל התלמיד שלו היה תכלת. אמרתי באמת? זה דבר ידוע. לימים התמניתי בשנות ה-80 לבית משפט השלום והטקס בבית הנשיא, והנשיא זה חיים הרצוג. ואחרי הטקס הוא ניגש אליי ואמר לי שלום והצלתי את ההזדמנות, סיפרתי לו את הסיפור, שאלתי את זה אם זה נכון או לא, אז הוא אמר לי את הדבר הבא. הוא אמר, אני לא יודע מה אבי חשב ברגע האחרון של חייו, אבל הוא נתן לי את הטלית שלו, והטלית שלו אין שום תכלת. אז זה באמת הברכה הראשונה שאנשים יומדו את הסוגיה, שזה אחד מהיתרונות באמת שלפחות יש העניין שעומד על הפרק, אבל עדיין הייתה לי בעיה, כי הבנתי שאולי זה לא באמת תכלת, קראתי איזה שוט של חיים דוד הלוי שאומר גם זה לא תכלת, אתה יכול לשים את זה מתוך ספק וכולי, אבל רציתי משהו שיקרה. ואז בשלב מסוים, אז חברי ארי והחברים שלו, הרבנים, גילו, אמרו מה שכנראה באמת תכלת, ואז באמת היה העניין איך צריכים לבוש את התכלת, ואז אתה לומד סוגיות אחרות. ואני חייב לומר שבהתחלה, דיברתי עם רב, ורב אמר שמה שחשוב, הכשרים לא חשובים, מה שחשוב שתהיה גביל בחוטים. שאם יש לך חוט אחד של תכלת, נפלו בשמונה, שכולם יהיה חוט אחד, כל המחות, אם זה שתיים, שיהיה שתיים. ואפילו היה לי שלב של תכלת שזמנתי מאפרת, הם לא כל כך רצו לתת לי בהתחלה, אמרתי שזה בסדר, שבכל כנף היה קשר אחר. וכך הלכתי תקופה מסוימת. ועכשיו יש לי התכלת, באמת, עכשיו יש לי התכלת שמי שמכיר, אז זה של הרייבד ושל התוספות, אז יש הרבה התכלת, כי זה 4 מתוך 8, יש הרבה התכלת, וזה באמת הברכה השנייה, אנחנו בגרת פסח, וזה ברכת החירות, שאלה שעוסקים במצווה, הם באמת יכולים לבחור. אגב, הארבע שהיו לי, אז היה לי ארבע, היה לי החינוך, היה לי הרצינה, הרייבד והרמבה, והבן שלי שהולך עם תכלת, הוא אומר לי, אבא, רק אתה יכול לבחור 4, ועדיין אתה לא צדקת. ברור שצריכים ללכת עם הגר"א, אבל זה משהו אחר. הברכה השלישית, זה קשור לאיזה סיפור שמספרים על המעריל. שהיה במעריל, היה ספר מנהגים. והיה ספר מנהגים על הספר, שכל פעם היה מישהו, היה איזה מנהג, אז מישהו היה כותב בתוך הספר את המנהג. ביום אחד המעריל בעצמו ניגש לספר ומתחיל לכתוב כל מיני מנהגים.
ניגשו, כי זה היה נדיר שהוא כתב, ואז ראו איזה מנהים הוא כתב. הוא כתב, בהפלא מקומך, אל תדבר לשון הרע. אז ניגשו אליו ואמרו, זה לא מנהים בכלל, זה מצוות התורה של דאורייתא. אז אמר כן, אבל מה לעשות? אם אתה אומר יהודי, ראוי להחמיר, יש מנהג, כולם מחמירים. ואני רואה שאנשים לא כך מחמידים במצוות האלה. אז אולי אם אני אומר שבמקום מצווה דאורייתא זה מנהיג, אנשים יחמידו יותר. ופה מגיעים לנקודה שאני עושה הברכה השלישית, שאנשים יבינו שמדובר בהזדמנות, ולכן אני באתי כי זה פשוט זכות גדולה למלא מצווה דאורייתא של תחילת. ולכן אני מברך את ארי וכל אלה וכל הרבנים שנמצאו פה, נמצאים פה, שעזרו וכתבו. שבוע טוב.